פה ארז. אני מקווה שזה לא ישפיע על רמת המשחק. כשנראה כדורסל טוב, אין שום סיבה שלא. מעניין לי לראות את ווילי ווקמן עולה בחמישייה היום, תופס את מקומו של רומן סורקין, שנמצא בעונה פשוט מצוינת, עונת פריצה עם נוכחות, מראה לנו את סט היכולות שלו. יאללה כדורסל. הכדור אצל תמיר בלאט. פותח בעמדת הפוינט אצל קטש. פועל ירושלים. מחפש נקודות ראשונות כבר בהתקפה הראשונה שלה, אולי פלדין. שחודר, שמגיע לקרסל, אבל יד זריזה שם של שחקן חיפאי, שולח את הכדור הזה החוצה. משאירה 10 שניות בהתקפה של ירושלים. פלדין. פיישון תומאס. תמיר בלאט בסוף שעון, מרים את השלשה. ימינה מדי. קולמנרס מתקן, והנה חיפה יוצאת קדימה. ווקמן על בלאט. ורגס פנוי לשלוש. נותנים לו. אז הוא לוקח. ווילי ווקמן רץ למשחק המעבר, נעל את תמיר בלאט בתוך הצבע, ומשם כל המהלך התחיל. לא עוד איבוד, לא עוד איבוד. תמיר בלאט במסירה מהירה. לתומאס אנחנו רואים הרבה את המהלך הזה. ורגס באיזה פלר, עוזבים אותו, זה לא הצד החזק שלו במשחק הקליעה. תראו את הזריקה הזאת, מכבי חיפה זה קבוצה שתזרוק ותזרוק ותזרוק, לא חשוב באיזה טווח. יאנג יזרוק ויזרוק ויזרוק. ויאנג עכשיו גם גרם לקולמנרס להשתלט על הריבאונד, סיירון מבסוט לידינו, קטש הרבה פחות, כי הפתיחה היא פתיחה חיפאית. לפחות מבחינת המצ'אפ שלנו, אחד מצוות על השני, יאנג על הולנד, הולנד על יאנג. גם ירושלים זורקת מחוץ לקשת. אני דיברתי על פלדין בתחילת המשחק, ראיתי אותו בחימום, זורק שעה. לבד, שלשות בעיקר. והתוצאה של השלשות שהוא זרק בחימום הייתה זהה לתוצאה של השלשה הזו שראינו עכשיו. ירושלים פותחת עם נקודות מחוץ לקשת. מה עושה חיפה עם סוף שעון, שיש לזרוק. ורגס, בתוך הצבע, מוציא לווקמן, זורק בזמן. לא מדויק. ריבאונד של בלאט. רק לבנים הוא רואה מולו. שיר את ורגס מאחוריו, תמיר בלאט. תראה את החסימה הזאת של יאן. ורגס יוצא קדימה, תומס רודף ורודף אחריו. ראית מה עשה ורגס? קטנה נתן לו. נתן לתומס להמשיך, בלם את עצמו. תומס צריך להיעלב לדעתי מהמהלך הזה. די הולנד. שניים עליו, הנה תומס. בלאט מחזיר לתומס, הוא קרוב לטבעת. מחתי, אבל סלמן שם תיקונים. כן, חיפה התבלבלו קצת, ישנם מהלכים שהם עושים חינוך, ישנם מהלכים שהם לא מחליפים. עיבוד כדור עכשיו של חיפה ויתרון מספרי לאדומים, כי יאנג עושה טובה שהוא בכלל מגיע לכיוון ההגנה, וכאן עבירה על תומאס. אז קצב מהיר יש לנו, באנו מוכנים לעניין הזה. פה הטענה היא שסל... לא היה כאן, החסימה הייתה בזמן, ופה הניעור הזה של ורגס, שפותח את המשחק הזה עם 5 נקודות מהירות. תומאס, עם 3, פלדין יש 3. קטש. יש לו עוד משחק חשוב במהלך השבוע במסגרת ליגת האלופות של פיבה מול בורגוס בארנה. שידור ישיר אצלנו כמובן. בורגוס הפסיד האמש בליגה הספרדית בבית. 16 הפרש לטנריפה. ורגס כבר היה לו סל, אבל הוא מעדיף מסירה לשחקן פנוי. וקטש דיבר על הקלעים. לא בדיוק רואים בזה. ראינו את יאנג זורק מ3, ראינו את סאקס עכשיו מדייק, ומקודם את ורגס. זה 10-7 חיפה. תומאס, הנה פלדין, יוצא רחוק מן הסל. תומאס פנוי. תומאס עושה את התאי הצעדים. הייתה איזה יופי, קולמנרס יצא החוצה, זרק את פלדין, אמרת פלדין יצא רחוק, הוא זרק אותו כמו נדב אינפלד, ממש לחצי. ופה בוא נראה את ורגס. פינות מלאות, גם בירושלים. הוא חודר, הוא לא מחפש לקלוע, הוא מחפש למסור, זו האופציה הראשונה מבחינתו. קצת יותר מ3 דקות בתוך ההתמודדות. קולמנרס מול זלמנסון.
עבור עליו ומאבד, פלדין יוצא קדימה, מרים את הראש, רואה את בלט ברחוק לגמרי, אבל לא יכול להעביר את המסירה, מעדיף בקצר את זלמנסון, שהולך לבד. זה עדיף. גם כן מין פול דה צ'ר קטן. כן, אבל גם עידן דחף אותו עם המרפק השמאלי בקטנה. פאקה תסתכל על סירונה, מקבל את התדריך. הנה וורקמן. סאקס, מרים עוד אחת מהר. זה כבר בחוץ. זלמנסון מנקה. טוב, בחירת הזריקות של חיפה זה לא משהו לכתוב עליו הביתה. והמסירות של גלאט גם לא. עיבוד שני, אבל זה ניסיונות טובים. תראה את וורקמן רץ את המגרש, אבל קולרד זה יפה הולנד, ושולח את גלאט, והורס למעשה לירושלים דנק. איכשהו יסתדר להם הסיפור הזה עם העבירה. דקה ירדה, פלדין יש לו 3 נקודות בתחילת המשחק. מקבל את הכדור עכשיו, לא יכול לזרוק, מעביר כדור לא טוב, והנה יאן ילך לבד, בוא לדרך! וזה זמן קטש, משהו לא טוב אצל הקבוצה שלו, לא בצד הזה ולא בצד ההוא, יוני גרש. נקודי כדור, זה סיפור המשחק בינתיים. שישה. זה מה שעשתה הפועל ירושלים מבחינת איבודי כדור. בואו נציג לכם חידה, נלווה אותנו הערב לכל אורכה. אנחנו מחפשים שחקנים ששיחקו גם פה וגם שם. יש אחד מהרשימה הזאת שלא שיחק בשתי הקבוצות, האם זה טפירו, גורדון, יבזורי או סמית? בואו נביא לחידה ותשובות כאלה לפייסבוק של ערוץ ומסנג'ר, תסכימו לספר שבר בכם. 90% מהלקוחות ממליצים אלדן. אלדן. נותנים את הנשמה. לא תסלח. קיה ספורטאז' החדש, עכשיו בגרסת טורבו פרימיום. עכשיו בדומינוס פיצה פרו, עם 17 גרם חלבון למשולש. דומינוס פיצה! שלמות זה כשהרכז נותן מסירה מושלמת, בלי להסתכל. טורנדו, עכשיו הכל יש בדרך כלל לשנם עיבודים, לא איזה עיבוד, אתה יודע, זה ה-50-50, הכדורים האלה שאתה לוקח בכל סיטואציה. פה פשוט התקיפו את פלדין נכון ולא הייתה זווית מסירה, למרות שהבקשה להישאר בפינות. בוא נראה איך ירושלים חוזרת מפסק הזמן. היא חוזרת עם שלווין נק, שכבר הולך לסל ומוסיף עיבוד כדור לאוסף. בצד השני חיפה מחפשת להעניש, עם וורקמן. דרך בחוץ, סאקס, והלך הכדור. מה, זה חוסר אינטליגנציה במשחק המעבר. השחקן הכי חם שלך זה ג'יימס יאן. הוא חייב לקבל את הכדור במעבר, אז אם ורקס לא נתן לו, הכדור היה חייב לבוא דרך ווילי וורקמן. השריקה דרך אגב בעבירת תוקף של וורקמן. והנה לוי על הפרקט אצל קטש, יחד עם שלווין נק. משחקו השלישי במדים האדומים, כמעט מאבד עוד כדור. לוי, תראה כמה הוא פנוי. לא מדייק, וזו עבירה של סאגס. סחב את אולנד שם ביד שמאל. וזה לא חוקי. גוריון ומואלן מהירים לשריקה. במחזור הקודם, מכבי חיפה מפסידה בהיכל מנורה למכבי תל אביב, 77-91. כל ירושלים עובדת יותר טוב אצלה בבית. מנצחת את נהריה. 76-78. הנה שלווין מק. ורגס יורד נמוך, מק לא יכול לזרוק לו על הפרצוף. עכשיו כן. שלווין עמידה. גיל אביטאי נכנס אצל סאורונק, על הכדור החוזר. ועל המשבצת של סאקס, שירד לספסל. יאה! בלט על הריבאונד. מק בצד ימין, הולנד כבר בפינה. זה הפיק אנד רול שמוצא את תומאס בצבע, שתיים קלות. לא אימר על מסירה מסוכנת כמו מקודם, קטרר, שיפר זווית, הגיע לתומאס. חיפה משאירים את תומאס לבד בלואו פוסט, ללא עזרות.
ורגס, יופי לוורקמן שחותך שם ללא כדור באינטליגנציית משחק לשניהם. כן, אבל מישהו נרדם בפינה שם, בנמרוד לוי כמדומני. לא יכול לקבל עכשיו מבלעת. מק דווקא כן. תקוע, שלבי מק. פלט. יופי של כדור לתומאס, ותראה את החסימה הזאת. יאנג מגיע משום מקום, משאיר גם לעצמו את הכדור, אבל מוסר לזה עונה. זה קצת פחות מרשים. איזה בלוק. ירושלים לא מגיבים טוב בינתיים לחילופים האוטומטיים שחיפה יוצרים. וואו, איזו חסימה. כן, אז סולימאן בריימו נכנס עכשיו על המשבצת של תומאס. זה עונה ממשיך עם החילופים שלו, הוא מכניס את שם, את פריסקר, סליחה, על חשבונו של ורגס. ברטימור אצל קאטה, שני המאמנים מחליפים כבר המון שחקנים, והכדור הראשון של ברטימור הולך לאיבוד, ארז, איבוד, כדור שמיני, ו-12 משותפים לשתי הקבוצות, זה בלתי נתפס בכלל בשלוש דקות. באיזה משחק שידרנו את ירושלים שפתחו רבע ראשון איבודי כדור? זה היה בגנר, איפה זה היה? הייתה כמות איבודי כדור מטורפת. לא, איפה אני זכר? בנארס, יאנג, מלוא מהסס, יאנג, קצר, לוי על הריבה. ברטימור, מרים את הראש, רק לבנים הוא רואה מולו, עכשיו כל האדומים מצטרפים. ואיבודי כדור זה מדבק, מק איבד כדור שנכנס, ברטימור איבד כדור שהוא נכנס. הנה ברטימור. עבירה של בריסקר על בריימו. איזה יופי, בריימו נועל, בריימו יודע להתקיף את משחק החילופים. בריסקר היה על הגב שלו. בוא נבחר שחקן מצטיין, אלו הפרטים, בסוף לשובר, מתנת. שף משובחת, תוך 30 דקות אצלכם. דומינוס פיצה! שני זוגות, משקפי ראייה, עם עדשות כמו אופטיק, בהרנות שקלים. הר חרמון, סדרה אחת, מגוון סגנונות. יקב רמת הגולן. וישו, ביטוח החובה הכי זול בארץ. וישו, ביטוח מתקדם, זה הכי משתלם. העבירות הולכות ונערמות רק בצד אחד במשחק הזה עד עכשיו, בצד של חיפה, גם עד שבריימו כבר החטיא, אז קולמנארס שם נכנס בטרם עת. הפועל ירושלים עוד לא עשתה אפילו עבירה אחת בשבע דקות של כדורסל, וההפרש הוא רק 3. אבל חיפה היא. איבודי כדור של ירושלים היו במשחק בבאר שבע. ברבע הראשון זה היה שם 11-12 איבודי כדור. יונתן מור על המגרש בחיפה. הנה, עבירה ראשונה. סולימאן בריימו. יקבל את ההסבר מועלם. רגורי, וייט. ברגס נכנס לחשבונו של יאנג. מלך הסלים של הליגה יורד עם 2 נקודות בלבד. באמת, בחיפה אני לא מבין את החילופים, באמת. כי אתה יודע, ירושלים לפחות 2 משחקים בשבוע ופתחו לא טוב. חיפה, אם הייתה לוחצת על הדוושה, זה 8-10 הפרש רבע ראשון. התקשה להסתדר, והנה היא מאבדת עוד כדור. אתה יוצא מהקצב עם שחקנים שכאלה, יאנג, ורגס, תן להם לרוץ, קח את ההפרש. הנה עוד חילוף. רכבת. אלה ששיחקו, אלה שכבר, אלה שלא שיחקו. שלבי מק, עוד לא ראינו ממנו שום דבר גדול עד עכשיו, ההפך. אז הוא כבר בתוך הצבע, טאץ' נהדר עם הלוח, זה יש לו, וגם נקודות ראשונות. מייקל בריצר חייב להכריח אותו לצד השני, ליד שמאל, ליד החלשה. ברגס. בריסקר בפינה, בריימו ידיים טובות, לוקח לו, והנה הזדמנות לירושלים לעלות ליתרון, ראשון הערב עם הולנד, עם בריימו, עם לוי, מרגיש על הגב את מור, לוקח אותו לסל, מחתית עליה, בריימו בין כל החבר'ה בלבן. פסלו את הסל. איזה שטות של לוי. לקח לו סל. עם לוי.
לוי לא נוגע, הכדור הזה נכנס לבד. בכל מקרה, מהרגע שבריימו נכנס לשחק משהו יותר טוב בשפת הגוף של שחקני הפועל ירושלים, ופה, תראו, הכדור הזה מגיע לבריימו, ופה אם לוי לא נוגע, בריימו מרוויח את דואן, אבל זה כבר היסטורי. הפועל ירושלים פתחה את השבוע עם 72-51 על מכבי אשדוד. במשחק בו הם עצרו את הדולפינים על 7 נקודות בלבד ברבע השני. ניצחון בסופו של משחק ב-22 הפרש. אז ניצחון על פורטס בליגת האלופות. והנה בריסקר. לוקח את כל האדומים לסל. מרוויח שתי זריקות. מייקל בריסקר זה סיפור מעניין, בהפועל תל אביב בקושי שיחק, יכול להיות שגם קשה לשלב אותו ואת ים הדר ביחד. מהרגע הראשון שהוא הגיע לחיפה, נקודות, אקטיביות, עולה כבר סק ברבע ראשון. שחקן מצטיין, בואו נבחר. אין לו פרטי, יש גם שובר. נבחרת המוסקים של שגריר. שגריר, המגרש הביתי שלכם לתיקוני רכב אחרי תאונה. בלונם, have fun. הקרקפת שלך מגורה? השתמש בהרפיסים, שמפו קפאין היברידי. מרגיע את הקרקפת ומטפל בשר דליל. פולו רלף לורן, חנות הדגל, קניון רמת אביב. חזר לו יתרון למכבי חיפה עם שתי זריקות עונשין מוצלחות של בריסקר, אבל שתי הקבוצות יחד מאבדות 14 כדורים. בשמונה דקות, ירושלים לבד איבדה 9 כדורים. אין לה מספיק פוזשנים בשביל לאבד 9. מדהים. יאן, מועד, מסתבך, מאבד, לוי לוקח לו. רץ קדימה, נותן את זה לשלווי בק. ברטימור. מק, פנוי לשלוש, מעדיף את החדירה, שלווי מק, כמה אינטליגנציה משחק. ויתר על הפעולה, הכדור זז לברטימור. ווקמן תחת הסל, שם 2 קלות על לוי. אמרת שיש עבירות לעצור פאסטברק. מה זה יש? כמה שאתה רוצה. שלווי מק. לוי. מריב. תחתי. ריימו חייב לגעת בכדור, חייב! וגרגורי ורגס על הגב שלו. יונתן מור? ורגס עכשיו. 7 לזרוק בפוזשן. לוקח את של מילמק לטבעת, מוציא לבריסקר, עושה את ההטעיה, מעדיף את ורגס. חוץ, ריבאונד, ברטימור, כדור אחד. איזה כדור אחד. אין על ורגס ברמומיות הזאת. איזה חוסר ריכוז של ירושלים. שלווי מק עבירה ראשונה. וברגס יורד כדי לא לעשות איזה עבירה שטותית בפוזיישן הגנתי האחרון ברבע של מכבי חיפה. יונתן מור בן 25 תכף, הוא שאל מהפועל תל אביב לאקדמיה של וינגייט מהליגה הארצית, והיה שיחק בהפועל גם בכפר סבא וגם בהפועל חולון, עזב באמצע הסיבוב הראשון של העונה השנייה לפני הרצליה. צריך קצת בליצור קריית אתא, וחצה את הכביש, לרוממה. רבע ראשון לא רע של החיפאים. אחרונות. 8 כאלה לשלווי מק, עכשיו רק 6. לוקח את גיל אמיתי לסל, נחסר שם נקי. אבל יש שם מדריכה של גיל אמיתי על הקו. הכדור הזה יישאר של ירושלים לעוד קצת פחות מ3 שניות. פלדי נכנס לצורך העניין הזה. הולנד יורד. תכיר את התרגיל הזה. התרגיל הרחוק. פלדין הולך וחוזר, אתה תכף תראה. חוזר.
חוסם ומסתובב, מקבל, מטעה, יופי של כדור ללוי זורק בזמן. לא מדויק. העסק הזה נראה חד והלך טוב, אבל הפואנטה פחות מדויקת. 20, מכבי חיפה, 17 ירושלים, בלתי נתפס. אנחנו אומרים ערב טוב, מצרפים לשידור דרור פקאץ', שאלה דרור. ערב טוב חברים, אנחנו נתחיל דווקא עם עודד קטש וירושלים שמדבר 7 דקות אחרונות, 0 פאולים, מבקש מהם להגיב טוב לפלר ובהתקפה סבלנות להניע את הכדור ולבצע חיתוכים. מהצד השני סאואן מדבר על תשימו לב טוב לכדור, יש לנו יותר מדי עיבודים. כן, תודה רבה דרור לשני הצדדים, באמת ים של עיבודים. אני מקווה שהרבע השני יהיה מאוזן הרבה יותר בעניין הזה. ורגס בסוף שעון מרים שלושה, קצר ריבון של וימק. חשל בריימו. פלדין, מחזיק את הכדור הזה לבריימו. מק. לוקח את ורגס לסער, אף פעם לא משימה פשוטה. פלדין דרך בחוץ. אחד הסער מי יודע. כן, אחד הסער. מצד שני, אתה יודע, הזריקה הזאת נכנסה דרך אגב. אבל כנראה שדרך בחוץ, כך על פי פיר מועלם. פריסקר, ורגס. וורקמן. עברה עד פלדין. ולי וורקמן היה בליגה הזאת, היה בליגה השנייה, חזר לזאת, חזר לשנייה. מקבל לא מעט דקות, ותורם לא מעט גם בליגה של הגדולים. הרב פתח בחמשייה חשבונו של סורקין. הנה סאגס, חופשי לגמרי, סאגס. צולף. חסימה קרה. השחקנים של הפועל ירושלים חייבים לדעת לשבור את החסימה הזאת ולצאת עם, אתה יודע, עם קלעי, להכריח כדרור. בריימו רוצה בצבע, לא מקבל. תומאס דווקא כן. מק, איזה כדור הוא נותן לו. איזה יופי לראות נקודות כל כך קלות, תומאס מגלגל פנימה. כל הסיפור של הפועל ירושלים זה תומאס ובריימו ביחד. כן, בריימו בדיוק מתייצב עכשיו להדביק את הבלוק, אבל הכדור פוגש את הזווית של הלוח עם הטבעת, ועל פי החץ זה כדור ירושלמי. אז זה וונה מקפיץ מהספסל את יאנג, על חשבונו של פריסקר. פריסקר ירד, כן. אלווין מק. פלדין, יופי לברטימור. עכשיו, פלדין ראה את ברטימור מתחילת המהלך, אבל הוא לקח עוד מטר פנימה כדי למשוך עוד שחקן הגנה, עוד יותר עמוק. וזה שחרר את ברטימור לשלשה נקייה. מציק עכשיו ליאנג שמרים בכל זאת. קצר. הגנה טובה של בר. שמענו פה את הצוות המקצועי ואת שיקובן בראון צועק. גוד דיפנס. בר, עוד אחת לתימור. עדיף לחדור ולהוציא מסירה לא מספיק טובה, מי משתלט? בריימו הכי חזק. בר תימור בצבע, בר תימור עולה, בר תימור מניח ביד שמאל. והנה חמש נקודות של בר תימור עם פעולה הגנתית, מחזירה לגמרי את ירושלים למשחק. ופה עבירה של תימור, לדעתי עבירה שנייה שלו. ניסה לעכב את ורגס. פה אנחנו רואים את ההטייה הולך בתוך הצבע, מנסה להכניס לבריימו את הכדור. בריימו איכשהו שומר את הכדור חי. שלווין מק פינה את מקומו לטובת תמיר בלט. רבע מהרבע השני כבר מאחורי. בריימו על ורגס. עד שחיפה מכינה את ההתקפה, איך הם לא מזהים את מצבי המיסמאץ' האלה? סאגס, כדור לקולמנארס, יפה מאוד. מניח. כדור ענק, ענק. קולמנארס, שקט, יעיל, עושה את העבודה שלו. לנעול לתומאס גיל במרכז הצבע זה לא קל. תומאס. בלט. דרך על הקו, יכול מתנת בחוץ, והריבאונד. ירושלמי איכשהו. אמיר בלט פחד לחדור לצבע, אבל ראית בסטפק, הוא מושך את הכדור הזה אחורה כדי לקחת את הזריקה, זו זריקה קשה. וזה זמן שלנו, של הטלוויזיה, כשנשוב, ירושלים תוכל לשוב ולהוביל. זאת לאחר
הודעה קצרה. מי שמצביע משפיע, ייכנסו לסקר היומי באתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בשובר למגוון רשתות. מתנת? קיה ספורטאז' החדש, עכשיו בגרסת טורבו פרימיום. 90% מהלקוחות ממליצים אלדן. אלדן, נותנים את הנשמה. איך יצאת דבר? גם אתה יצאת דבר? לא תשלח. איך תיקח? ובמקום הראשון, האלף, המטרופולין המנצח של ישראל. מיליוני ישראלים ישנים טוב, חיים טוב, אמינח, לישון טוב, לחיות טוב. אני באתי לחלום. אני באתי לחלום. Wax on, wax off. No wait to it! שישי חלום, כל שישי בערוץ הספורט של ישראל. אנחנו מדברים לא אחת על סיפור של ברטימור, הוא נדרש בהפועל ירושלים לעשות דברים, אתה יודע, פחות היו אולי בארסנל הכלים שלו, אבל אם זה עוזר לו מבחינת קבלת החלטות או הכלייה מבחוץ, מה טוב? מה הוא מביא לשולחן? אנחנו יודעים, אקטיביות, אנרגיות, מגרש פתוח. בוא נראה איך גם ישמור את סאגס, את יאנג ברגעים הבאים. נקרא שם לעבירה של קולמנארס, פקאט שאנחנו איתך. דיון בתמות של חיפה שמתחיל בניצוחו של ורגס, משהו על אגרסיביות, ואז זרן אומר להם, זה לא משנה מי על המגרש, אנחנו חייבים בוקס אאוט. בהגנה הוא רוצה להוביל את הכדורים לתמיר בלט ולהפעיל לחץ עליו, מקווה שהזריקות שלו, להביא אותו לזריקות או שיהיו פחות טובות. תודה, מעניין. טיים ירושלים כאמור מחפשת יתרון. סוף שעון, הכדור הולך לברטימור, פנימה לברייבור, מאבד. העמודה של העיבודים פה מתחילה להעלות אשן, ארז, מתוך המחשב הסטטיסטי שלנו. שני מסר עיבודים. רק התחלנו את הרבע השני, הכדור יורד למטה ל... הנה, רצינו איבוד כדור, כבר לא היה מזמן, אז יאנג מוסר לפלדין, שמוסר למי? לברטימור, איזה בלגן. פלדין. תימור. בריימו לשלוש. בריימו לשלוש. הנה, ירושלים בפלוס. פעולות חדות של ברטימור ובריימו. שתי זריקות עונשין ליאנג, כל כך מסוכן. נותן לו חצי מטר ומעיף שלשה. חצי חדירה, מקבצת את קולמנארס עמוק מדי. שחקה מצטיין, אנחנו קוראים לכם לבחור, יש פרטים, הנה הם צצים, יש בסוף גם שובה, מתנת. באלדן מתחילים שנה מ-0 קילומטר. דגמי 2020 בהצעות מיוחדות. אלדן, נותנים את הנשמה. לצפות במשחק כמו מלך עם LG OLED TV ו-King of TVs by LG. עזריאלי, מכללה אקדמית להדסה, לומדים הדסה באווירה ירושלמית. חדש, מעונות סטודנטים. מזדה CX-30, ה-SUV המשפחתי היוקרתי החדש של מזדה. שוויון 27, 6 דקות להפסקה, פלדין נימה לברייבו מסתובב, איזו מטרה זה ברייבו בצבע, עולם אחר. ברייבו אתה לא עושה חילופים, הוא נועל אותך, הוא מתגלגל לאזורים הטובים, תקרא למסור לו את הכדור, מהרגע שהוא נכנס למשחק שונה בדיוק. הנה עבירה של בלט. אז עכשיו ירושלים נותנת עבירות מוקדם, חלקן מיותרות. מנארס נותן ליאן, שתף את מור לשלוש, קצר, אבל צאק, קולמנארס, אף אחד לא סוגר אותו. שוב שוויון. ירושלים הרעה אזורית, אבל אזורית מאוד גמישה שעומדת לפי שחקנים. בסופו של דבר ברימו, אז זה היה תמיר מר בלט מול קולמנארס. פלדין. עוצר, מרים. אין אין אאוט, ריבאונד, יאן.
ורגס, תראה איך הוא רץ מהר את המגרש, מול בלעת, מאבד, ידיים טובות לתמיר, והנה הולנד. שחקה טיפה מאוחרת, אבל... עבירה נשריקה, בסך הכל שנייה קבוצתית, וקטש מקפיץ מהספסל את זלמנסון. על חשבונו של פריימו, שהשקיע הרבה מאמץ, יש נקודת המגרש. עשרים עיבודי כדור משותפים יש ב-15 דקות. וואו, לא זוכר כזה מספר, באמת. כל 45 שניות בממוצע יש פה עיבוד. הנה זלמנסון, פלדין. משתמש בזלמנסון. פלוטר קצר ואלגנטי. יאללה, כמה חסימות היו בתרגיל הזה. קרוס סקרין לפוסט-אפ שבא לפיק אנד רול, פלר סקרין בוויק סייד. לא ראינו את זה הרבה בירושלים, האם זה משהו חדש שמכינים, אבל את זה אנחנו רואים הרבה. את פלדי נכנס לקו המסירה, חוטף את המסירת רצפה הזאת. ונכנס למין זון כזה של תביאו לי הניחם, הוא גם לקח שלושה מקודם שהוא היה כתוב עליה שהוא זורק אותה, ומאז 4 נקודות מהירות, ו4 זה גם ההפרש לטובת הירושלמים. אנחנו רוצים לשמוע את פסק הזמן של סאורונה, של חיפה. Don't pass him! Wait for him to have the man seal! Don't be so naive! אנחנו אשמים, אנחנו הורגים את עצמנו, מכניסים גולים עצמיים, אומר סאורונה לקבוצה שלו, גם בהגנה, גם בהתקפה, רד פלדין. טוב, יכולת סיום יש לו, אנחנו מכירים את זה, פה תראה איך הוא נכנס לקו המסירה, חוטף את הכדור, סאורונה לא דיבר על זה שאולי ירושלים יהיו באזורית, וגם הוא שחר שבריימו כבר יצא החוצה. תומאס מקומו, טיים קולמנארס. כדור אצל גיל אמיתי ל3, נגזים קצת, הולנד משתלט, אלו דקות של הפועל ירושלים. הולנד, לא לקח סריקה הולנד במשחק הזה, שרק לא מעט דקות, אולי עכשיו, מרים את השלשה, אין לו. קצת זריקה מהירה, גם עוד את קטש לא אהב אותה. צד השני, יאק, מדויק מחוץ לקשת. 7 נקודות שקטות ליאנג, 2-8 מהשדה. קיבלת יאנג על הולנד עכשיו בשני הצדדים של המגרש. זלמנסון, כמעט איבד. בלאט. ניס כדור יפה מאוד לזלמנסון. לא יאומן דווקא. ורגס וקולמונרס חייבים להיות מתואמים, הם משחקים הרבה שנים ביחד. איזו מסירה של ורגס עכשיו, יוצאת מן הכלל. ויונתן מור מניח בקלות. רק נקודה לירושלים. בלאט. כמעט ולא זורק הערב. ניסה להשאיר את הקטנה הזאת לזלמנסון. משתלט תמיר. הנה. רק אמרתי לא זורק. שתי נקודות ראשונות. מה אמר סוואנה? דום בי נאיב, אל תהיו נאיבים. שתי נקודות בלבד לבלאט, אבל יש לו 4 אסיסטים. ויש כאן עזרה על הספסל של ירושלים. את מואלם. שלוש דקות, שלוש הפרש. חיפה עם הכדור. מור, תראה כמה הוא חופשי. כי הולנד התבלבל במעברים באזורית. יש חוק הכיסוי, חוק החיתוך. הוא הלך לחפש שחקן לפני שהיו חיתוכים.
להתעסק יותר מדי ב... כמה הוא פנוי ויצא לו זריקה ענייה מדי. הולנד, פרפר שם את קולמנארס. לא, הוא מכריח, הוא מכריח. זה לא, זה לא שקט, הנה גם פלדין משתגע. יאן, מסתבזב. מפתיע. סיוני אומר, חבר'ה, מה? אתם משתוללים, תרגיעו קצת. הנה מדי מרגיע. אין זמן. עכשיו אין זמן, עכשיו יש 5 שניות לזרוק. בלט, ידיים טובות. מי הוא משחרר? פלדין רוצה, פלדין מקבל, פלדין כבר בטבעת! איזו חסימה! הופה, הופה, הופה! יאנג על הגב. וואה, זה לא רק על הגב, הוא נחת גם לדעתי לא טוב על יד שמאל. בכתף או משהו. הוא לא לבד על הפרקט, בוא נראה את המהלך הזה. גם מוריטו, וואה, הוא נחת. הוא נחת על כתף שמאל, אני חושב, שימו לב. קשה לראות מהזווית הזאת. כתף ימין אולי. אולי עצם הזנב באמת, הנה, זאת הזווית הנכונה, תראו את יאנג. וואה! אם זה כתף, זה כתף שמאל. בכל מקרה זה על הצד וזה חזק. זה נפילה ממטר וחצי אנכית. תראו את הפנים המודאגות. האמת, גם שלנו, של כל מי שנמצא פה, רק רוצים לראות את האיש על הרגליים. זה מסוג החבלות. קודם כל אנחנו מקווים שהוא, הנה, נושאים אותו על הידיים. וזה עצוב. אנחנו מקווים שהוא יהיה בסדר. אם ככה נושאים אותו, אז אני לא יודע כמה הוא יכול ללכת על הרגל. אולי הוא חטף בברך. תכף אנחנו נקבל עדכון מפקאץ' על מצבו המדויק, דיאגנוזה ראשונית. אטלט על אבל, הולך לסום כל פאסט ברייק. זה אטלט על, זה שחקן NBA מאוניברסיטת קנטקי. בוסטון בחרה אותו בסיבוב הראשון במקום ה-17 בדראפט. משחק במילווקי ובפילדלפיה. מישהו שכבר היה ברמות הגבוהות. אנחנו רק רוצים שיהיה בריא. ובלעדיו חיפה בצרות. מבטיחים לספק אינפורמציה כמה שיותר מוקדם לגבי מצבו של יאנג. בינתיים החשיבו שם את הסל של זלמנסון בירושלים בחמש הפרש, פחות משתי דקות להפסקה. זאגס. ורגס. סוף שעון. מור. רוצה שלשה. יש לו! בא, קולה באחוזים מצוינים, התקדם מאוד, משחק עם המון ביטחון. נכון שהוא צריך להוסיף עוד אלמנטים למשחק, אבל הקליעה מרשימה מאוד. בהחלט. בלט, בריימו יש לו כבר שלשה אחת, אבל ויתר על האופציה עכשיו, מקבל כדור זלמנסון, בלט ממשיך להאכיל את החבר'ה, אנחנו רוצים להתעדכן במצבו של יאנג, איתך קופאץ', בקאץ'. אז יאנג נלקח לחדר ההלבשה על ידי שני פצועים אחרים, גם אריק אנדרסון וגם רומן סורקין, סוחבים אותו לחדר ההלבשה, מדדה כנראה פציעה בשריר הגלוטאוס וגם בגב, אבל נראה שזה פחות נורא ממה שנראה בהתחלה. ספר לנו מה זה השריר הזה שדיברת עליו? שריר העקוז, כמובן, השריר המרכזי של העקוז. נחיתה כנראה על, על השריר הזה, ובעיקר נראה כמו חבלה. וואו, אני לא יודע איך, מה להסיק מזה מבחינת המשך היכולת שלו לשחק הערב. נקווה לטוב, נקווה לבריאותו. בינתיים, חיפה רצה לא רע ומצמקת את הפער למינוס 2 בלבד. We run the 4. My bad. We run the 2. Hi, John. So we run the 2. So you go get him. Go get him, John. Go get him. Keep the dribble here. Fake handoff. Fake handoff. Backdoor pass. Backdoor pass. If not, Sheldon plays to pick and roll. Right? And use John here. We have at least 2 offenses. Right,
תכף ננסה להבין מה רוצה קטש, בינתיים נבחר שחקן מצטיין דרך הפרטים הללו לשובר, מתנת. שירות מתקדם זה לכתוב לבנקאי בכל שעה. זה שירות, זה לאומי. על מים חמים לא מתפושרים. ועכשיו, במבצע מיוחד ללקוחות המסרגז. בוואריה 86. בירה הולנדית חזקה. שלמות זה כשהרכז נותן מסירה מושלמת בלי להסתכל. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. קודם כל קטש עשה חילוף כפול של בימק נמרוד לוי. עוד ספייסינג בהתקפה. שניות אחרונות של מחצית, הכדור אצל בריימו. שלווין מק. הולנד כבר בתוך הצבע, הולך חזק, אבל מחתית עליה. הכדור הזה יוצא לשלווין מק, לא זורק שלשה. שבע שניות לזרוק בכלל, פלדין יאלתר, חמש שניות, פלדין קרוס אובר, פלדין בתוך הצבע, לבריימו לשלשה. כל הבלגן של התרגיל הזה והחוסר החלטיות, סולימן בריימו, שהוא לא כל האיש אתה רוצה שיעמוד מחוץ לקשת, אבל כשהוא פנוי ומכוון, הוא גם מדייק. ריבאונד התקפה השאיר עוד אופציה אחרי שמה שתוכנן לא הצליח, אבל אז אתה רואה חצי חדירה של פלדין, מושך, מקווץ, בריימו בום. 12 נקודות לבריימו, ללא החטאה. לא לאחת, לא לשתיים, לא לשלוש. משפיע. ייכנסו לסקר היומי באתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בשובר למגוון רשתות. מתנת? הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל. בלו נאם, have fun. גט רייד, עוזר לך לנצח. כשיש עמיס רגז, חם פה אפילו לשמפו. קונים עם אמריקן אקספרס וצוברים נקודות שהופכות לטיסות בכל חברות התעופה, באתר אקספרס פליי, אמריקן אקספרס. סולימן בריימו הוא האיש של המשחק הזה עד עכשיו מבחינת הפועל ירושלים, 12 נקודות, 4 מ-4 מהקו, 3 מ-3 ל-2 ו-2 מ-2 מחוץ לקשת. דרור, דבר אלינו. סואנה פותח בצרחות, נגד מי להזזל אתם חושבים שאתם משחקים? זאת ירושלים שהם נכנסים אליכם לצבע לא לקבל על הפנים, תורידו אותם בעבירה ומסרטט תרגיל לשניות האחרונות. תודה, ויש עבירות לתת לחיפה, אבל אין לה מספיק שניות להיות בפוזיישן הגנתי, תרצה לסיים את הפוזיישן ההתקפי, נקודות, של השש שניות לעניין הזה, ורגס מסתבך, כל מנרס, סוחט את הפאול, וגוריון אומר לשלווי מק, לקחת לו את הכדור נכון, אבל גם את היד. וג'יימס פלדין ייכנס לארבע שניות אחרונות של מחצית כדי לנסות לעשות נזק לחיפאים בארבע השניות שנשארו עד לסיום המחצית. כל מנרס את הראשונה. שמונה נקודות לכל מנרס, עובד יפה, 4-5 מהשדה עם 4 ריבאונדים. הקבוצה שלו במינוס, ויצרה כל נקודה. מדייק בזריקה השנייה. גיל אמיתי נכנס במקומו של בריסקר, עכשיו ב-4 שניות ירושלים צריכה לשרוף את המגרש ולהוציא איזושהי זריקה הגיונית. פלדין יהיה אחראי על זה. פלדין, אמיתי מציק לו. פלדין, שנייה אחרונה זורק מהחצי ג'יימס. פלדין, שמאל אמיתי. זהו, המחצית הראשונה מאחורינו. 44-40. סקור גבוה יש, ציפינו לזה. לא מעט שלשות יש. גם רוצים לרוץ וגם שם צועקים לריבאונד. כפי שאתם רואים, יאנג יחזור. החבלה נראית פחות גרועה ממה שחשבנו. תודה, תודה. מעניין יהיה לראות לאן העסק הזה מתפתח. יצא על הדרך המחצית השנייה, ורגס מחפש את יאנג שחזר לשחק. אלו כבר חדשות טובות. לכולם האמת. וכבר מרים שלשה, צרה. ריבאונד אצל קול מנארס. סאקס אומר, אני פנוי, תנו לי. מחזירים ליאנג מול זלמנסון.
לא יכול לעבור אותו. ורגס מטר וחצי מחוץ לקשת, ימינה מדי. דלמנסון מנקה. ראינו הגנה מצוינת של הפועל ירושלים, אקטיבי, מעל השחקנים, מעל הכדור, עוזרת על חדירות. זהו הולנד, יופי לזלמנסון, אבל האיש הגדול לא משתלט על הכדור, ותראה את יאנג כבר בתוך הצבע, יאנג משאיר יפה, אבל עושה עבירת תוקף. הולנד לא פרייר, עומד, מתייצב, דיברנו על זה בפרי גיים, חכם מאוד, לא מעט ניסיון. מנוסה, זה בדיוק הסיפור, מנוסה, עבר כבר כמה קבוצות באירופה, עשה איזה, איך אומרים, דריכה קטנה, טעימה קטנה מה-NBA. פדין, שמע. יאנג לשלוש, קצר. עכשיו תורו. עבירה של זלמנסון, לופת שם, דיברתי על עיבודי הכדור, איך נהיה? תראה, סיפור עיבודי הכדור זה ירושלים בגלל החילופים, הגבוה השני פותח כדי לתת את המסירה, ויש גודל לחיפה, חיפה משחקת עם גודל בעמדות הגארדים. ואיכשהו מצליחים לפעול שטח. ורגס. כמעט חטיפה של הולנד. 4 שניות, 3 שניות, 2 שניות, וורקמן. מה היה קודם, עבירה או 24? עבירה? אני חושב שעבירה. המון סבלנות. המון עזרה בהגנה של ירושלים. זלמנסון בא לעזור. המון תסכול גם אצל קטש, כי שעון ה-24 ממש עזל לו. אנחנו בוחרים איתכם שחקן מצטיין, יש פרטים, הנה הם, ויש גם שובר, מתנה. ניקולטי, קולקציה מרהיבה של עיצוב איטלקי. ניקולטי. רק בוובי בשתי דקות תקבלו 9 הצעות ותחסכו עד 30% ממחיר ביטוח הרכב. וובי, משמיעים וקונים ביטוח. עזריאלי, מכללה אקדמית להנדסה, לומדים הנדסה באווירה ירושלמית. חדש, מעונו סטודנטי. גטורייד, עוזר לך לנצח. יאנג נמרח פה עלינו, על השלטים, על המזכירות. מה, כל הכבוד לו, תקשיב, אני... להציל כדור. סאקס מתרגם את זה לנקודות. אז לפחות בשפת הגוף, מחצית השנייה נפתחת עם אנרגיה ירוקה. כשיאנג הגיע לפה, דיברו כולם, אתה יודע, על קצת רעיתים לא מסודרים, ואתה יודע, כל הסיפורים האלה. וואלה, בן אדם נראה רוצה, מחויב. דלמנסון היה פנוי לרגע, מעדיף את הפוסט. שלווין מק, לא מדויק, ריבאונד, תומאס. כל כך ארוך, מתמקם נהדר, מסתובב ומניח. זה השורש, מיקום, מיקום, מיקום. 8 נקודות יש לו, 2 ריבאונדים. הולנד בתוך הגופייה של יאנג. לא מסתכל על אף שחקן אחר, אבל סאקס מחפש לעשות נזקים ולא מצליח. הנה פלדין. מק, יש לו עכשיו שעה לחבר. שלווין מק, גם ב-NBA קלעי גדול הוא לא היה. אבל נרגיש טוב בארנה השבוע נגד אורטז. זאת השני, החבר יאנג, עם כל הכבוד לו, משליך. משליך זה 8 זריקות מחוץ לקשת, דייק רק באחת. זו עבירה של ורגס. כן, ורגס עם הניסיון שלו היה חייב לקחת צעד אחורה. יאנג מזכיר קצת את שבד. לא פגע זריקה שהוא לא אוהב, מעיף עם רישיון, אתה יודע, חופשי. מאמן נותן לו את זה. פלדין, יופי לזלמנסון, מקפיץ גם את וורקמן בשקט, עידן זלמנסון עובד יפה, הוא כבר עם 10 נקודות, וגם הוא, כמו בריימו, ללא החטאה. כן, וכל מנס שואל את סוואנה וגם את סאקס, למה אנחנו מחליפים? למה צריך להחליף? עכשיו זלמנסון נתפס עושה עבירה, למרות שהוא מכחיש. זו. קודם כל בוא נראה פה את הסל הזה, אתה רואה את החילוף, שניהם יוצאים החוצה, לא מתואמים, אין קומוניקציה. אפרופו הזריקה הזו של יאנגי, זו מסוג הזריקות שבאימון אתה כמאמן לא שורק כזה פאול. אין פאול, תיקח זריקה טובה, לא יהיה פאול.
קרדיט גם לפלדין, ארבעה אסיסטים יש לו. קבלת החלטות מהירה ויעילה. יאנג, רק 9 נקודות עד עכשיו. אבל הקבוצה שלו מרחק פוזיישן מירושלים. סנצ'ס פחות מנסה לשמור את פלדין. פלדין העיף אותו עכשיו עם שתי הידיים. מכניס כדור לא פשוט לתומאס שמאבד, והנה ווקמן לאחד על אחד מול פלדין. ווילי ווקמן עולה גבוה. מרוויח 2 זריקות עונשין. אנחנו רואים את הצפיפות בהגנה של חיפה. על כל המסירות רצפה האלה לגלגולים הקצרים, לפחות לזה הם מוכנים. בירושלים עדיין לא מרווחים את המשחק נכון ומוצאים את השחקנים בפינות. זה עונה על תקן המעודד הלאומי. הוא פונה לכל יציע ויציע, לחלק מהאנשים הוא ניגש באופן אישי ואומר להם, חבר'ה, יאללה, זה הזמן למחוא כפיים, זה הזמן להרים פה את האווירה, כי אנחנו צריכים גם את זה. וורקמן, 1-2. 2 זה ההפרש, הכדור הוא ירושלמי. נזכיר לכם ירושלים ללא ג'ייקוב ובראון. כן, אבל יש 5 זרים. רק אומר. הנה תומאס, ארמנסון נועל את האיש שלו, מחתיך את הראשונה, אבל יש לו שם את הנפח בשביל לתקן. מה הנשים על החילופים? מה שבתחילת המשחק לא עבד טוב, עד הכניסה של פריימו, מרגע זה, אין שום סיבה גם להחליף בינתיים. ורגס. מק קרוב אליו. ורגס משתמש בחסימה לקבל את זלמנסון. לעשות גם את המהלך הזה אחרי ריבאונד התקפה. בעיית ריבאונד ההתקפה של הפועל ירושלים ידועה לנו ולהם, נכון? כן, כן. ואם אני אזכיר לך את 17 ריבאונד ההתקפה בבורקוס, אז לקראת יום רביעי יש לירושלים על מה לדבר. כן, אולי לצורך העניין הזה גם נכנס עכשיו סולימן פריימו אצל קטש. אנחנו קוראים לכם לבחור שחקן מצטיין. שבועות המילה מצטיין, אתם חייבים לפייסבוק של הערוץ והמסנג'ר, ותוכלו לזכות בשובר מנדל. מיליוני ישראלים ישנים טוב, חיים טוב, אמינח, לישון טוב, לחיות טוב. מה הוא עושה במגרש? שמישהו ייקח אחריות? רק בפלאפון, סמארטפונים עם 5 שנות אחריות. Nothing beats a Columbia jacket. תתעוררו על הפנסיה שלכם. הצטרפו לאלצ'ור לשחם, הפנסיה הנבחרת. דיישון תומאס. לשתי זריקות, והיה וידייק, הצטרף לזלמנסון ולבריימו בסכום דו ספרתי של נקודות. שלוש הפרש ירושלים, כדור אצל סאגס, לוקח את בלט לסל, ושוב, בדיוק מה שראינו מקודם עם ורגס, אותו דבר עכשיו עם סאגס. חדירה מצד ימין, ריבאונד התקפה, 2 קלות, רק נקודה הפרש. הנה שלווין מק. בריימו נכנס לחשבונו של תומאס, קצת תקוע סולימן בריימו. תסתכל על הסל, מעדיף את שלווין מק. מחליף ידיים, מחליף רגליים, נקודות אין לו. ורגס יוצא קדימה, התנמות לחיפה לחזור ולהוביל. ורגל אדומה, משאירה כדור. חיפאי. כשיאנג רוצה... אתה מלפרין, אתה יודע מה? התקשרת אליו? אני אגיד לך למה אני לא אשכח את יום הולדתו לעולם. כי גם לבן שלי הייתה יום הולדת באותו תאריך, ב-24 לחודש, אז ברכות. אתה מלפרין, על יום הולדת שמח ממש לפני יומיים. והנה התמנון! ניר דוידוביץ', סמל חיפאי, חובב כדורסל. אז ולעולם, כך אני מצדד אותו. יחד איתם עוד 2,050 צופים. הערב בארן, ברוממה. פריימו שומר מדהים, פשוט מדהים. תראה איך הוא רץ למרכז הצבע בכדי לנעול. קבל כדור עכשיו, רחוק מן הסל, שתף את שלווין מק.
שוב חודר ימינה, שוב מסתבך, אבל הפעם מוצא את הזווית. יותר קל קצת על יונתן מאור מאשר על ג'יימס יאנג. ג'יימס יאנג נפתיע אותי מקודם באחד על אחד. יונתן מאור גם את זה יחב לשפר. בחילופים הוא מקבל גרדים לדעת לסגור אותם. ורגס כמעט מאבד. פריסקר כבר לספסל המחליפים פה לידינו, תכף ייכנס. אנחנו 4 דקות לסיום הרבע השלישי. שתי הקבוצות עוד מחפשות שלשה ראשונה ברבע הזה. יאנג יקנה גם 2. משחק לא טוב של יאנג. כדור אצל מאק. שוב, מרגיש את יונתן מור שאפשר לקחת אותו לטבעת, אבל עושה צעדים. אוי אוי, מה יהיה איבודי הכדור? המון. קולמינאריס ובריסקר נכנסים, ווקמן ויאנג יורדים, בצד השני של ביטמק עשה את שלו מבחינת קאטה, שברתי מור על הפקט. סקור רגוע של נקודות, הייתי אומר, עם 10-9 לחיפה ברבע הזה, חיים שלה. ואלה רגעים מאוד חשובים לירושלים, כדי לא להסתבך. אני אזכיר לך, משחק החוץ האחרון של ירושלים בגדר, אתה זוכר? טילמן היה פצוע, ורנדו וארצי יצאו החוצה, ובהרכב לא הרכב, הצליחו לחזור למשחק. ורגס, צריך להוציא אירבול במטר וחצי, וזו עבירה של פריימו, שולח את קולמינאריס לקריות. זה עובד יפה האמת, 10 נקודות יש לו, 7 ריבאונדים גם. והקו 2-4. נסטור קולמינאריס מדייק. גם קאטה שיודע שזה לא הולך להיות קל, יש קבוצה עיקשת, קבוצה שאוהבת את האולם הזה, משחקת פה טוב ומנצחת פה הרבה משחקים. ג'ייקוב ובראון שומרים אותו ליום רביעי. רק נזכיר לכם שכשבורגוס תגיע להתארח בארנה, ניצחון ירושלמי ינעל אותה סופית, מעשית, תיאורטית, מה שאתם רוצים, במקום הראשון בבית ב' בליגת האלופות של פיבה, שנותן יתרון להמשך משחקי ההצלבה במפעל הזה, והנה עוד כדור נהדר שבלאק נותן. פריימו נדחף במאני טיים. מחפשים את העדשה עכשיו? מוצאים אותה. דלמן סון על חשבונו של תומאס. זה אצל קטש. דייק בריימו. פה ירושלים ממשיכה להוביל בקטנה, אבל להוביל, זה מה שחשוב מבחינתה. 3 דקות לסיום של הרבע השלישי, ורגס תקוע שם, איכשהו משחרר לקולמינאריס, בריסקר מכניס לקולמינאריס שמוציא למור שזורק בזמן. איזו שלשה חשובה, גם בסוף שעות וגם קובעת לנו שוויון. 5-5-5-5, 2 דקות 40 וסיום הרבע השלישי, מתחילים מחדש. קשה מאוד לשמור את הסגנון שוורגס מכריח את ירושלים לשחק. גלאט לא מוצא את הטבעת היום, בטח לא מבחוץ. הזדמנות לחיפה להוביל. בריסקר! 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 אם יש משהו שהוא יודע לעשות, כמו אבא שלו, ונדפוק שלשות. שתיים כאלה של חיפה נותנים יתרון לחבורה בלבן. בריימו סוחט עבירה מקולמינאריס לפני הסל.
וזה שווה זריקות עונשין, כי אין עבירות לתת יותר. אתה יודע מי רוצה חרום עוד רגע שלושה הזאת, באיזה ביטחון, כמה, תראה מה הוא עוצר, אתה יכול למדוד לי את זה מקו השלוש? מטר וחצי מחוץ לקשר. אבל מי שמוצא חן בעיניי זה קולמונארה, זה שחקן קבוצתי. אתה רואה את ההערות שלו, את המבטים שלו לספסל, את הקרבת הפאולים שלו, הוא מבין את המשחק. סולימן בריימו. זכינו עכשיו להחתעה, לראות את ההחתעה הראשונה של בריימו מאיזשהו טווח, יש לו כבר 15 נקודות. הקבוצה שלו במינוס. קולמנארס על הפרקט, למרות שלוש עבירות לחובתו, מעדכן אותנו דרור. כדור אצלו, מול בריימו. לא, זה סאקס. זורק, סוף שעון, קצר. ברטימור עכשיו, בלט ברחוק. נועל בריימו תאי שלו, ארבעה מעליו. אחד מהם שולח אותו לקו. ייתן לו את הכדור ברטימור, הוא משחק את המשחק נכון, הוא חיכה שהוא נעל, שהוא יהיה בעמדה הנכונה. ובריימו בצד השני של המגרש, הוא הכריח את סאקס עם זריקה קשה בכדורסל לעוד יותר קשה. פשוט. שחקן מציין, אנחנו בוחרים יחד אתכם, אלו הפרטים, בסוף השובר, מתת. מזמינים וצוברים מקוינס בכל משלוח. פולו רלף לורן בחנויות פקטורי 54 ובאתר. בספורט אפשר לנסות ענף חדש, בהשקעות חייבים ניסיון. מיטב דש, ניסיון שמוביל קדימה. שלמות זה לנצח את כל סדרת הגמר בסוויפ. טורנדו, עכשיו כל מושלם. שוויון מאון להון, 58 דקה 40 לסיום הרבע השלישי. מכבי חיפה חוזרת עם שלשות, עם משחק לחימה. ובלי יאנג, צריך להגיד. אני אחזור על זה, ראינו את גלבוע מנצחת בלי הכוכבים שלה. כן, העסק כן, הולך לא עם בריסקר ויש תיאום טוב עם יונתן מור. ודיברנו על ביתיות דומיננטית למכבי חיפה בתחילת השידור. יש פה קהל שתומך ודוחף. אבל לא מספיק. מסכים איתך שלא מספיק. יש פה גם מועדון כדורגל מפואר עם המון אוהדים שבזמנו היה ממלא פה את ההיכל. אזכיר לכם עד לפני כמה שנים. הקבוצה הזאת הייתה אלופה. באולם הזה. כמה שנים טובות. בוא נוסיף. קולמנארס יודע שאם הוא מדייק עכשיו, הקבוצה שלו חוזרת להוביל. אמרנו מקו העונשין, לא משהו הערב, 4-7, 4-8. מסמן לספסל של חיפה שכואב לו היד. ברטימור, צריך לנסות מתגלגל טוב פנימה, אבל לא מקבל את הכדור. ברטימור עם החדירה, מסירה לזלמנסון, מקפיץ את האיש שלו, מחליף ידיים. איזו מסירה של ברטימור, כבר היה באוויר, הוא לא ידע אם הוא זורק או מחיקה לחבר'ה בלבן, מחות. ואז נותן כדור מדוד לזלמנסון, שממשיך להיות סופר יעיל, עידנים, 7-8 מהשדה ושבעה ריבאונדים, 14 נקודות בסך הכל. מה זה, 8 ישראלים על המגרש? היינו כחולמים? בבקשה. סאקס, ב3! לא טוב, ריבאונד, בלט. רואה את לוי מצד שמאל, נותן דווקא פנימה לזלמנסון, שמבטר על הכדור לטובת גילי, הצלם שלנו. שתפס יפה האמת את הכדור גילי. נכון שתמיר גלט מחפש את המסירות האלה, היו שתיים בהתחלה לתומאס, עכשיו לזלמנסון. דרר ברטימור בכנף, היה הולך יותר טוב. דקה אחרונה לסיום הרבע השלישי, 2 ירושלים. היה פעם שיר כזה, ורק ירושלים 0-2. זה היה לזורי חיוק בכלל. ניקוי ראש, אם אני לא טועה. 50 שניות לסיום הרבע, גיל אמיתי. וורקמן מועד, אבל מוצא את דיסקר. הרבול. הולנד ייכנס אצל קטש בשריקה הבאה בינתיים בלאט. בריימו. ברטימור. משתמש בחסימה של בריימו בשביל להריב את השלשה, שמאלה מדי. יונתן מור, כדור חוזר. הבדל של 4 שניות בין השעונים.
וואן בול, צועק לו גיל אמיתי. ברגס. יופי למור תחת הסל, מסתובב, סוחט את הפאול, שם את השתיים. וקובע לנו שוויון נוסף. היי פיק אנד רול, חסימה גבית של בריסקר. היה שם איזה... יש איזושהי טעות קטנה. ואיזה משחק נהדר ליונתן מור. 12 נקודות, 5 ריבאונדים, כמעט ולא מחטיא. הרימו את הכדור, ניצל את היתרון גובה שלו על תמיר בלאט. מרים את הכפפה בידרו של סורקין. ומחזיר את היתרון למכבי חיפה. הופה, הולנד מאבד. רצה מהר מדי, יותר מדי. הלך הכדור, איבוד מספר 18. כן, אבל למה פריימו לא נתן לתמיר בלאט שהוא ידחוף את הכדור? וורקמן, למי? בריסקר, 5 שניות. בריסקר, 2 שניות. ברגז, שנייה האחרונה ברגז. יש לו נקודות! והפועל ירושלים בצרות. כי המומנטום הוא חיפאי, היתרון הוא שלום. כמות המשחקים שיראת, אתה לא שידרת בחיים שלך, איזה בשבילך. יואו, יפה, יפה. סחטן. רבע אחרון, התחיל כבר. בקה, תדבר אלינו. סיואנה אומר לשחקנים שלו, זה הכל תלוי בכם, כמה תרצו את זה וכמה תהיו אגרסיביים. בצד השני, עודד קטש מתחיל את הפסקת הרבע בצרחות, אומר להם כל הזמן, למה אתם לא נצמדים לתוכנית? תמשיכו להניעו את הכדור ותחפשו את ה-ILO, תעשו את זה פשוט. כן, פשוט להגיד, תודה דרור, בינתיים לא כל כך פשוט לבצע. בלאט. בר תימור חופשי לשלשה, בחוץ. יאללה, מגרש בית, בר, בחייך, תעשה שלשה. כן, יאללה, מגרש בית. חיפאים, אה. כן, כן. ברגס, יופי ליונתן מור, מכוון, שטוח מדי. וואו! יד צינק שם עם יד שמאל מיותרת, השופטים נותנים לשחק, הכדור נכנס רע מאוד. והנה ברגס מקבל את הפרס. דרך ווילי וואקמן! טעות של בר תימור, היה צריך למסור את הכדור דרך טימון לוי, דרך הכנף. מכבי חיפה בפלוס 5, והצפסל המחליפים שלווין מק וג'יימס פלדין לידינו. וזו עבירה של ורגס על בריימו. שני חבר'ה חזקים, אבל אחד גבוה מהשני בראש. הדור הזה היה חזק מדי לוורגס, למזלו הוא מזהה את וורקמן, שמנטר הוא יודע. לא אהבתי את מה שראיתי עכשיו. תמיר בלאט יצא למגרש, מהמגרש פלדי ניגש לתת לו יד, הוא מתעלם. רגע, הם יצאו בלי נשאר איכשהו הרכב, כל אחד זיהה מי צריך לצאת. אתה יודע, ישנם ימים לא טובים, ישנם ימים שאתה לא מבסוט, ישנם ימים שאתה לא מרוצה, אבל חברות בקבוצה נותנים כאפה והולכים. איזה תחושה יש לשחקן שנכנס? זה שיצא, לא מתייחס אליו. שלווין מק. כדור הולך יופי לבריימו, וזה פאול זול שנותן ווילי וורקמן. מפעילים את בריימו כל פעם, זה יעיל בצורה יוצאת מן הכלל. 19 נקודות לסולימן בריימו. החטאה אחת בלבד מקו העונשין, 9-10 מהטווח הזה. לא רע. הבעיה שבריימו, איך אומרים, דומיננטי כל כך בצבע, אז קולומנרס חוזר. עשרים נקודות לסולימן, בריימו, סוג המשחקים שהוא נכנס אליהם טוב, כך הוא גם ממשיך. 2 מפרש חיפה, הכדור אצל ורגס. קשה לסק נגד ורגס, הוא מכדרר את הכדור המון, הוא מנסה ליצור מהכוח שלו, גם בריסקר. הכניס כדור לוורקמן, מטה יפה את האיש שלו, ווילי וורקמן. איזו תנועה, וביד שמאל עם הלוח. וואו, הכין את בריימו באוויר. גם זה היה מספיק טכני בשביל לגלגל את הכדור הזה טוב. בריימו, פלדין ללוי.
תקוע לוי, איזו מסירה רעה, ויוצא קדימה עכשיו בריסקר, הוא כבר בתוך הצבע, בריסקר, פסק מן של קטש, לשש הפרש, מכבי חיפה מרגישה עכשיו טוב. נמרוד לוי ניסה ליצור, לא הצליח, אתה יודע, בלית ברירה, מסר את המסירת רוחב הזאת, איזה מסירה זו. בריסקר נראה טוב, מכבי חיפה נראה מצוין, פסק מן, עוד את קטש. מי שמצביע משפיע, ייכנסו לסקר היומי באתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בשובר למגוון רשתות. מתנת? אחיך שובר, אח שני נוחר, ואח יקר צובר, מקוינס בכל משלוח. פותחים שנה עם MGZS, מ-850 שקלים לחודש, ותנאי טרייד אין מדהימים. פולו, רלף לורן, חנות הדגל, קניון רמת אביב. כשההייטק בסיאו, זה בדיוק הזמן ללמוד הנדסת תוכנה באקדמית כנרת. עכשיו בפיי, גם ב... הולי מוזס! 15% הנחה על התפריט, למשלמים באפליקציית פיי. ווילי ווקמן עבר קצת קבוצות בארץ. אתה יודע, יכול להיות שהוא מצא את הבית בחיפה. לא פתח את העונה טוב, אבל עכשיו שסורקין איננו... מקבל יותר דקות, גם במשחקים האחרונים האחרונים. אתה יודע, אולי הוא מסוג השחקנים שבאמת אומרים עליהם שלא רואים את התרומה שלו בסטטיסטיקה, הוא בלי עמדה, הוא לא שלוש, הוא לא ארבע, אבל מעורב בהרבה דברים, אבל שקט מאוד, אני מבין שהוא גם אינטליגנט. בואו נראה את ההמשך. שלדין דק לשלוש, רק שתיים, רק שתיים מסמן גוריון. סל חשוב. הלכו בתוך החסימה, הלכו מאחורה, נתנו לו את המרווח. מהרכב מעניין של ירושלים, גם בלאט, גם מק וגם פלדין. בריסקר כמעט מאבד, אבל כן מצליח להסתובב, אבל לא לעשות נקודות. קולמנארס, משאיר למור, שמשאיר לוורגס, שמשאיר לוואקמן, שמקפיץ. ווילי וואקמן מקפיץ שם את בריימו לשמיים. זמן הפקאץ' עכשיו, בוא נשמע דיבור. בניגוד לטיימאוט הקודם של עודד, שהיה מאוד אמוציונלי, הטיימאוט הזה ענייני ושקט. עודד מסרטט את המיקומים, מישיר מבט לבריימו, אומר לו, אתה ממתין, חוסם וחותך פנימה. חבר'ה, תעשו את זה פשוט, תניעו ותחתכו. וורקמן מחזיר את ההפרש לחמש עם הזלגה של כדור העונשין הראשון, השני כבר קצר, ותומאס צריך להיזהר עכשיו מכל מנארס, נשאיר את זה לפלדין, עושה את הקרוס אובר, חצי מרחק ג'יימס פלדין, לא טוב, בריימו, מחטיא, בריימו, מרוויח את המקסימום, איזה סולימן בריימו. פאול רביעי כל מנארס? כל מנארס. פאול מספר 4, נכון. אז או שתוותר ותיתן את הסל, או שתעשה פאול שלא יהיה סל. כן. תראה את התלות של הפועל ירושלים בסולימן בריימו. זה מעבר לזה, זה סולימן בריימו עם יאן, עם יאן, עם תומאס ביחד. שני פאוור פורוורדס. מידת האדמה שלהם, אתה יודע, בהתחלה לא הייתה ברורה בגלל בעיות כליה מבחוץ, אבל איכשהו האינטליגנציה והפיזיות והניסיון תורמים. בוא לא נשכח, אחד מהם החליף את ג'וש אורנס. סולימן בריימו, 92% הערב מהקו, זה 11-12, רק 2 לחיפה, תראה את ורקס, הוא כבר בתוך הצבע! אז קריאת ים סוף הייתה עכשיו. אז הגנה אינדיבידואלית של מק, אוקיי, הוא לא מזהה את המהירות של ורגס, אבל איפה כל ארבעת האחרים? פלדין לבלט, לא יכול לזרוק. עובר את מור כאילו איננו, משאיר לבריימו לשלשה, לא טוב, קולמנארס על הריבאונד. הוא כבר בדאבל דאבל, הכדור אצל ורגס, רק לטריילר אחד, טריילר שני. מסירה לא פשוטה, ושלווין מק קורא אותה יפה. מגיע לבד, משחרר את פלדין לשלשה, פלדין מדויק, רק נקודה לחיפה. איך אתה אומר לי תמיד, במקום שיהיה נהיה. כן. זה איבוד כדור ששחקה מרמתו של ורגס, לא יכול להרשות לעצמו. שוב ורגס, פעם הוא עושה מסירה לאיתמר צ'יזיק. וזה אומר על הספסל.
על השורה הראשונה כמובן, הנה מבקש סליחה. אבל ירושלים יכולה לחזור ולהוביל עכשיו. תגיד, ראית מי היה מאחריהם? איקסי בוכווינדר בחייך. לא, לא, היית לא יכול להגיד איקסי בוכווינדר בלי להגיד האגדי אחר כך. הנה, בבקשה, עם המעיל הכחול פה. עם הטרנינג הכחול. בבקשה, איקסי, ישר לריקי צ'יזיק, תאמין לי. אחד מגדולי שחקנינו אי פעם, איקסי בוכווינדר. לא מפסיד משחק. שנים. הופה, בריימו, פלדין. בחוץ, תומאס, והנה היתרון חוזר לו לירושלים. החילופים האלה וזה שקולמנרס רחוק מהצבע, אז גם יונתן מור, גם סאקס, גם יאנג חייבים להוריד ריבאונד. פלדין עכשיו כמעט חוטף. שש נקודות רציפות של ירושלים, מחזירים אותה ליתרון. שבע נקודות, סליחה, והנה דריכה על החוץ. ירושלים פשוט מהדק את ההגנה עכשיו ונראית אחרת לגמרי. פסק זמן של סאואנה, כי עכשיו הוא בפיגור. מי שמצביע משפיע. ייכנסו לסקר היומי באתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בשובר למגוון רשתות. מתנת? שירות מתקדם זה לכתוב לבנקאי בכל שעה. דווקא עכשיו אין לי מוזה. זה שירות, זה לאומי. מה הוא עושה במגרש? שמישהו ייקח אחריות? רק בפלאפון, סמארטפונים עם 5 שנות אחריות. הר חרמון, סדרה אחת, מגוון סגנונות. יקב רמת הגולן. כל מכונית שתרצו, 499 שקלים. כוכבית 3006. נבחרת המוסקים של שגריר. שגריר, המגרש הביתי שלכם לתיקוני רכב אחרי תאונה. זהו סולימן בריימו הגדול. סייז, ידיים טובות, רגש תחת הסל, רגש מקו העונשין. לא מתבלבל, לא טועה, מבין את המשחק, חיית משחק כמו שאתה אוהב להגיד. תגיד, זה שטוקוטו הגיע לארץ, זה עושה לו טוב? שיתפו פעולה יחד, רק נזכיר לכולם, בעונה שעברה בהפועל אילת. טוקוטו מגיע לנס ציונה. אנחנו איתך פקאץ'. כן, סיואן מיישיר מבט לסקוט סאקס ומתחיל להסביר לו שהוא לא יכול לחדור על הגנה מאוד צפופה, על צבע מאוד צפוף. הוא אומר, אין לנו יותר מדי פאולים לתת, אז אתם צריכים להיות חכמים, ובוקס אאוט, אנחנו חייבים את הריבאונד. חייבים את הריבאונד, אבל לא לוקחים אותו, כי מי שלוקח מתוך היער הירוק זה דווקא ניישון תומאס. אז סיואן החליט לסטק בלי קולמנרס, גם בלי יונתן מור, הלך להרכב עם וורקמן בעמדה מספר 5. יאנג שוב הפתיע אותנו איך הוא לקח את האחד על אחד עם כוח, עם מגע מפלדין, אבל תומאס בא אובר דה בק, מעל הגב של ווילי וורקמן. ועוד דבר שאפשר ללמוד כתוצאה מהעניין הזה, זה שאין יותר עבירות לחיפה לתת. יש עוד המון זמן לשחק במשחק הזה, לירושלים יש עוד 3 פאולים להקריב. עוד דבר שאולי לא דיברנו מספיק, כי אנחנו מחמיאים המון להולנד, הולנד במשחק פחות טוב, ועודד קאטה שרד מנסה כל הזמן הרכבים, ועכשיו הוא מצא את ההרכב 3 הגארדים. הוא חייב את תומאס ובריימו בפנים לחילופים, לריבאונד התקפה. רק שנסביר מה זה משחק לא טוב להולנד, 0 נקודות, 0 מ-3 מהשדה, ב-20 ומשהו דקות משחק. אז משחקים בלאט, מק ופלדין. תראה את מי פלדין שומר. הנה קולמנרס, יופי ליאנג, מחטיא את הלאפ. אבל הולך אל הקו, איך הוא מחטיא את הלאפ הזה? בואו ננסה לראות על רקע בחירת השחקן המצטיין שאתם בוחרים דרך הפרטים שמיד יצוצו ובסוף יש שובה, מתנת. מיליוני ישראלים ישנים טוב, חיים טוב, אמינח, לישון טוב, לחיות טוב. מה הוא עושה במגרש? שמישהו ייקח אחריות? רק בפלאפון, סמארטפונים עם 5 שנות אחריות. Nothing beats a Columbia jacket. תתעוררו על הפנסיה שלכם. הצטרפו לארצ'ל השחם, הפנסיה הנבחרת. 5 דקות לסיום, 74 שוויון. וורקמן מאמר לא טוב. אבל הכדור חוזר לידיים של פלאט. חצי התקפה הלכה. עבירה של קולמנרס, והוא מסיים את המשחק בעבירה 5. וזו בעיה, 12 נקודות, 9 ריבאונדים היו לו, יותר לא היו לו, לא הערב.
עשה שני פאולים זולים, משחקן שאין לו מחליף, גם שסורקין איננו. כן, אבל זו גם עבירה חמישית. גם עבירה שאין לתת, וגם לשלוח את בריימו שהערב עמד על הקו 12 פעמים ודייק ב-11 מהם. רך, שקט, רק רשת. דיברנו על תופעת הזריקות העונשין והחשיבות שלה, גם במשחק אתמול של חולון ונס ציונה, גם במגזין שלה, במגזין שלנו לארץ הכדורסל, על קבוצות שמפסידות משחקים, על סעיף אחוזים נמוכים מן הקו. בריימו והפועל ירושלים, 17-20, נותן לה יתרון קטן. יונתן מור חזר, הנה יאן. כמעט מאבד, הרבה מאבד. פחות טוב היום. פתח אולי לא רע, אחרי הפציעה בטוח שהוא לא בקצב, אחרי הדברים. פלדין. סירה נהדרת פנימה לתומאס שמסתובב אבל לא יכול לזרוק. בלאט, בנוי לשלוש! סוף סוף תאמיר, בלאט, מדייק ותראה את השמחה הזאת של הפועל ירושלים. פתאום זה 5 הפרש, פתאום תאמיר בלאט מוצא את הטבעת. איזה כדור תומאס נותן לו, בחייך. פתאום קלט שהוא מתחת הטבעת. נדע. הערב, דני אבדיה וים מדר, חברים חברים, עד הדרבי. מכבי תל אביב מול הפועל תל אביב, הערב, שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. הנה ספסל הרבה יותר רגוע ממה שהוא היה לפני, נגיד, 4 דקות של כדורסל. אז הוא היה בפיגור של 6, פתאום הוא בפלוס 5, טוויסט בעלילה. אנחנו איתך דרום. סאואנה מתיח את הלוח לכיוונו של ורגס וצועק לו, שחק כדורסל, אתם לא יכולים לעמוד, ומבקש את המושן, את התנועה, ומשם לצאת. תודה, משם לצאת, לאן? זאת נדע מיד, אנחנו תכף נכנסים ל-4 דקות אחרונות של התמודדות. ברגס משאיר את צ'לווין מק מאחוריו, נתן מור, פלוטר קצר, כמה חוכמה אבל אצל ברגס. קל מדי, אבל קל מדי, צ'לווין מק חדיר. פלדין, משאיר לצ'לווין. פריימו כבר בצבע. גם תומאס. דוח חיפאי, יאן. רץ את המגרש, הופה, שניים מסתפקים שם, תומאס חוטף, חוטף. תומאס נמרח שם, תחת לסל, נעלם לנו, אבל הוא חוזר לשחק, בינתיים של וילנק כבר בתום הצבע, וזו עבירה של ורגס. ואומר בריימו, ורגס הזה עכשיו כל הזמן מסתובב מבין הרגליים. אני לא פחות חזק ממנו, אני הרבה יותר גבוה, אין לו עבירות לתת. השופטים רק צריכים להסתכל. זה בדיוק מה שקרה עכשיו. רביעית לחובתו של ורגס. הולנד על פלדין, הרבה פעמים אנחנו רואים שהגרדים הם הראשונים, או כי הם לא רצו בפאסטברק, כי הם מחכים לראות מה קורה במקרה, והפעם צדק כברגס, במקרה של האיבוד כדור של יאן, ואז הוא עם גבוה, ובריימו ותומאס נועלים כל הזמן. סולימן בריימו, שתי זריקות. שמת ראשונה. איזה משחק לבריימו, אתה יודע מה? לקלוע 14-15 מהקו, שזה מעל הממוצע שלך העונתי, זה מרשים לא פחות מכל אספקט אחר. לא, הסיפור שלו זה סט היכולות שלו. הגנה על הכדור, שובר תרגילים, ריבאונד, התקפה, פאוור פורוורד ברמה גבוהה מאוד.
שחקן של פחות מ-70% עונתי מהקו. הערב הוא על 94. עוד נקודה אחת שובר את השיא שלו בליגה. לא מהקו בכלל. יאנג מרים שלשה. בום! סוף סוף הוא אומר לעצמו, כי זו השלשה השנייה שלו בסך הכל, מעשרה ניסיונות. הצליח לזרוק את סולימן בריימו באנדוף הזה, קיבל מבט פתוח סוף כל סוף. והוא מפעיל את הלחץ עכשיו על ירושלים בפלוס 2 בלבד. שלווין מק לא יכול לעבור את ורגס עד מחר. הוא תקוע, 5 שניות לסוף ה-24. בריימו אין לו ברירה, אז הוא מרים, עקום. ריבאונד, יאנג וחיפה יכולה להשוות. הקהל פה מתחיל להתיישר בכיסאות. שתי דקות וחצי לסיום, ורגס, בריסקר. סוף שעון, שש לזרוק, ורגס בתוך הצבע, מנער מעליו את שלווין, מק! שוויון! 81 ירושלים, 81 חיפה, המומנטום חוזר לירוקים. קטש חוזר להיות מוטרד, הוא מבקש בעסק זמן. והיה פה גארד לגארד וחיפשנו את החילוף אולי ללכת על תמיר בלט. לא! ורגס רצה את הכדור ללכת על שלווין מק, כמו טנק, הוא דחף אותו, הזיז אותו מהדרך, ולא בפעם הראשונה. מזמין אתכם לחגיגת כדורגל כפולה. בשני, בני יהודה מול מכבי חיפה. וברביעי, הפועל באר שבע מול מכבי תל אביב. איזה גול! שני משחקים מרכזיים בשבוע אחד, שני וברביעי, בערוץ הספורט של ישראל. איזה שואל זה גרגורי ורגס, 13 נקודות, יש לו 4 עיבודי כדור, אבל 11 אסיסטים והחלטות גדולות במאניטיים. גם בשבוע שעבר בהיכל, שהוא לכאורה לא עשה נקודות, ה-11 אסיסטים היו שם, אבל הוא מכריח אותך לסגנון מסוים, הוא דוחם, הוא חודר, הוא כל הזמן עוקץ אותך, אתה חייב להיות מוכן. זה לא איזה משהו מובנה, זה משהו, אתה יודע, בירושלים אתה רואה את יצירת המצבים, זה משהו עם היגיון, משהו מובנה. פה הוא מנצל פשוט את הכוח שלו, את העוצמה שלו. דרור, קטש לקח פסק זמן כדי להגיד לשחקנים שלו מה בדיוק? קודם כל ביקש מהם להיות חכמים, אמר שיש עוד שתי עבירות לתת, וביקש מבריימו בהגנה, בהתאוששות מהפיק אנד רול, להיות הוא זה שיוצא על ורגס. אוקיי, טיים, תודה. בלט משאיר את בריסקר ככה לידו ומאחוריו, ומוצא את תומאס שלא יזרוק מחצי מרחק. אבל עכשיו אין לו הרבה ברירות, כי השעון מראה 5, בלט מרים מהחצי קצר, בריימו על הריבאונד, אין עבירה, יש כדור אצל ורגס. יוצא קדימה גרגורי ורגס עם אופציה להתארות. לא קורה אחרי הזריקה הזאת של סאקס. עוד חצי דקה ירדה, אנחנו דקה 45 לסיום, תראה את החטיפה הזאת של בריסקר, ויאנג ילך כל הדרך, אל עליה, שם את השתיים, רצה גם עבירה, לא מקבל, אבל מה זה חשוב? חיפה ביתרון. דקה 35 לסיום, מה עושה ירושלים? פריימו עכשיו, הנה פלדין, בלט בא להגיע. לשלוש תמיר בלט, עקוב. כדור חוזר אצל סאקס, וזו עבירה של פריימו שיש לתת לירושלים, אבל הקהל על הרגליים. חיפה בפלוס 2 עם כדור ביד. הרבה פעמים ראינו את ירושלים חוזרת מפיגורים ברגעים האלה מהזריקות הגדולות, שום ג'קרובי בראון, פלדין, גם תמיר בלט. אבל עכשיו שחיפה אובר דה לימיט וכל מנרס לא על המגרש ויש לך יתרון בפנים, אתה חייב ללכת פנימה. אנחנו רואים את הפעולה הגדולה פה של בריסקר. וואו. כדור אצל ורגס. מול בלט, נותן את זה לסאקס. עושה את ההטייה, מרים את השלשה, שם אותה כמו גדול! פסק מן של קטש, 5 הפרש, חיפה! סאקס לקח לפני שנייה זריקה לא טובה, לא טובה, עכשיו פתאום הוא כבר שלשה מטורפת, ירושלים טוענים שהיו פה צעדים במהלך, בוא נראה גיל. לא יודע, אבל בוא נראה את זה שוב. וואו, קלוס קול, או קלוס נון קול. מה שכן בטוח זאת ריצת
12-2. מכבי חיפה. ריצה שלישית, היה כבר 6 לחיפה, 5 לירושלים, ועכשיו לחיפה. שלווין, פעם. טיין, ג'ון. ג'יימס. איפה הכדור? We play from here. There you are. You. Shelvin, James. Come here. Shelvin, you go get James. You go get James. You curl and you get the ball. Hey, Tamir, you're over. And then we roll. Get the ball here. Hey, come on running. We run like stack pick and roll. Slip to the strong side. Slip to the strong side. John. You take the ball, right? You pass the ball and you go here. Yerusha. וואו, מעט מאוד משחקים. הפועל ירושלים הייתה בפיגור של 5 נקודות בתוך הדקה האחרונה. לא משהו שאי אפשר לחלץ ממנו, אבל יש עליה הלחץ. בצד השני יש קהל, דוחף את מכבי חיפה לעבר ניצחון. ארבעה גרגין ותומאס. קצת פחות מדקה, וזה כדור שמגיע לוורגס! 7-0! ודווקא הולנד שרק... וכמעט על חטיפה! הולנד שרק נכנס, איבד את הכדור. בלאט, במהר! מה עושה בלאט? עושה נקודות ומרוויח גם פאול! איזה מהלך של תמיר בלאט! ענק, ענק, לתוך הגוף של יונתן מור, יונתן מור 2-0-5-6, היה חייב לחסום אותו, לעטוף אותו עם הידיים. ובעיקר עשה זאת מהר, תראה את הזריזות, לא לקח זמן יותר מדי מההתקפה הזו, וגם זה לא פחות חשוב. הנה, הוצאת הכדור הרשלנית הזאת במסירה אחורה על הרצפה. בריימו ייכנס עם הכדור של בלאט, יעבור דרך החישוק. לא עובר! יאנג על הריבאונד, ורגס עכשיו בפלוס 5. סל פה יכול לסגור עניין. ורגס מקבל את הולנד מול הפרצוף, ירושלים יש לה עבירה לתת, לא נותנת אותה. ורגס משאיר לסאקס. 7-0 חיפה, מה עושה פלדין? תקוע. מכניס כדור לתומאס, נקודות מהירות. ירושלים צריכה לעשות עבירות, לעשות חטיפות, לעשות משהו, ולא לתת לבריסקר להניח, לסחוט גם את הפאול ולנעול את המשחק. מכבי חיפה תנצח את ההתמודדות הזאת במשחק ענק. איזה כדור של ורגס, כמו טאצ'דאון, מסירה מכדרור. איזו הצגה של מכבי חיפה ברבע האחרון. וכולם שותפים לחגיגה הזאת, כולל בריסקר. לא יחטיא מן הקו, הוא לא מכיר את זה בלקסיקון שלו, וזה 8 הפרש מכבי חיפה. תראה איזה מסירה, אפילו בריסקר לא רק שהוא באופסייד, הוא לא בפריים בכלל. 8 הפרש. המשחק הזה הולך להסתיים לו בעוד 15 שניות. פלדין מרים עוד איזה אחת, הולכת החוצה. תומאס, גם הוא מרים, גם זו הולכת החוצה. שלווין מק מקטין קצת. השלווין מק לוקח עם עוד התקפה. הנה עבירה מהירה של הולנד שכבר אין לתת. ומכבי חיפה ארז, אפשר להתחיל לסכם. שומרת על הבית שלה, מתחילה להפוך את האולם הזה למבצר. ומנצחת פה קבוצה שלא זוכרת איך זה להפסיד, למרות ההפסד שלה בגלבוע. אז אם אנחנו מחברים את ההפסד ההוא, את ההפסד הערב, אפשר להתחיל להסיק מסקנות. 95 נקודות הפועל ירושלים, במידה בקליית העונשין הזאת תהיה בפנים, 95 נקודות. 95 נקודות, אתה מפסיד משחקים, אין מה לעשות. קיבלת. 8 הפרש. בלאטו תזרוק, אולי אפילו יעשה נקודות עם הולנד. גם זה לא קורה. ניצחון ענק!
למכבי חיפה, על הפועל ירושלים נקודת 85 נקודות, 95 נקודות, סופגת 87 נקודות.